אדי אסיס. הגעתי לכתיבה די במקרה. זה היה כשהייתי קטן. ישבתי עם אחותי על המרפסת בדירה של ההורים שלנו בחולון. אני הייתי בערך בן 9-8, אחותי בת 5-6, ודיברנו על מה אנחנו רוצים להיות שנהיה גדולים. אחותי אמרה שהיא רוצה להיות דברית ומורה, וזה מאוד מאוד הרשים אותי. הייתי בשוק שהיא בחרה מקצועות כאלה נהדרים. וחיפשתי, ישר חיפשתי לענות לה עם איזה מקצוע טוב, ואמרתי לה, אני אהיה סופר. אני אהיה סופר ואני אמלא את כל המרפסת הזאת בכסף. כן, מאוד נאיבי מצידי. ילד כאמור. אחר כך באמת מה שקרה זה שאחותי, כשהיא נהייתה גדולה, אז היא באמת עבדה דברית, וכשהיא למדה בסמינר למורים. ואני הגשמתי חלק מזה. אני בגיל 16-17, אני חושב שזה היה 17 ביהודה א', התחלתי לכתוב שירים בחופש, ובמקביל הגשמתי חלום גם של אחותי ועבדתי בדואר. דוד שלי סידר לי להיות דבר במרכז תל אביב, בפרוטקציה, וחילקתי שם דואר, ובין השאר האנשים שחילקתי להם דואר זה היה גם אבות ישורון, שהוא משורר, שורר מאוד חשוב, אני לא ידעתי את זה אז, וחשבתי שזה בית אבות או בית כנסת או משהו כזה, ומסתבר שחילקתי דואר לאבות ישורון, ובאותו קיץ שהתחלתי לכתוב שירים, ולאבות ישורון, אחר כך גיליתי, יש שיר מאוד חזק, שהוא כותב, איך זה שהבית איננו, ואני ממשיך לקבל מכתבים. וכל פעם שאני שומע את השיר הזה, אני מקבל צמרמורת וגאווה, שאני עברתי לאבות ישורון את המכתבים האלה, אולי. אז אני אשאר בתוך המטאפורה של המכתב ואני אגיד שמאוד קשה לי לכתוב שירים, ובשבילי לכתוב שירה זה להסתכל על המעטפה של מכתב סגור ולנסות לפענח בלי לפתוח את המעטפה את המילים שמסתתרות בפנים. כתיבה נותנת המון משמעות. מה שאתה עושה בכתיבה אתה יוצר ממילים. אתה יוצר ממש מבחינתי ישויות חדשות בעולם, דברים שלא היו קודם מבחינתי, ושנותנים משמעות לעניין הזה של בעצם אתה עושה משהו עם הדמיון שלך, עם התודעה שלך, עם היכולת שלך לחבר משהו שהוא לא רק ביומיום, לא רק להישרדות, לא רק בשביל קריירה, לא בשביל המהלך הרגיל של החיים, בוא נקרא לזה ככה, זה איזושהי אקסטרה שאני מאוד אוהב אותה, ומאוד חשובה לי. אני אקרא מתוך הנשק החם, ספר השירה הראשון שלי, תרמתי את גופי למשרד. תרמתי את גופי למשרד. המשרד מחכה לי. המשרד פוקח את אף אפיי, ושמח לגלות שאני עדיין. המשרד. כוססת ציפורניי, בתקווה דרוכה שאתאושש. המשרד בודק במדחום זול את טמפרטורת הפורמלין בו אני שרוי. המשרד סבור שבהתחשב בנתונים שלי, גופניים ואחרים, אני מסוגל ליותר. המשרד תובע ממני הרבה יותר. המשרד מניח את הישבן שלי על ריפוד כיסא קרוע. המשרד מפסק רחב את האצבעות שלי על המקלדת. המשרד מגלגל את העין שלי על מסך המחשב. המשרד מסמן מטרה על הלוח ומתיח בה את ראשי. המשרד תובע ממני הרבה יותר. המשרד מצמיד לצווארי קולר, לזהות אותי, מחדרר שטרות כסף לתוך הפה שלי. המשרד מדביק לי זנב כדי שאוכל לחשקש בעונג. המשרד שולח אותי הביתה. המשרד תובע ממני הרבה יותר.